ואשאל אותה, ואומר בת מי את? ותומר בת בתואל בן נחור אשר עד לא מלכה, ואשים הנזם על אפה וצמידים על ידיה. אומר רשי, שינה הסדר, שראו תחילה נתן ואחר כך שאל, אלא שלא יתפסו בדבריו ויאמרו, יאח נתת לה, ועדיין אינך יודע מי. אליעזר, עוד לפני שהוא שאל את רבקה, בת מי את? הוא לוקח נזם זהב בקע משקלו ושני צמידים ושם על, על רבקה. זה מעשה מוזר. נערה, אתה לא יודע, לא מכיר מי בכלל, ואתה כבר שם עליה תכשיטים. זה מעשה תמוע. אליעזר מכיר במעשה שזה משהו תמוע, ולכן כשהוא מספר אליי מה קרה, הוא באמת הופך את הסדר. והוא אומר שהוא קודם שאל, ואז שם. ואז בסדר, ואז לא ישאלו שאלות. אבל אנחנו שאלים שאלות. באמת, מה אליעזר חשב לעצמו? יתרה מזאת, פסוק לפני זה כתוב, והאיש משתעל, מחריש לדעת, הצליח אדוני דרכו אם לא. כלומר, הוא לא בטוח, הוא משתעל, הוא לא ברור לו עד הסוף, שבאמת היא המיועדת. אז איך מיד פסוק אחרי זה, כאשר כאילו הגמלים נשתות, הוא שם, ישר לוקח את הנזם והצמידים ושם אותם. אני חושב שיש כאן איזה משהו פנימי שפורץ החוצה. לפעמים אנחנו נמצאים במצבים, בסיטואציות, שהתחושה הפנימית, הרגש הפנימי, עובר מעבר לשיקולים ההגיוניים. בשכל, בשיקול הדעת, באמת אליעזר לא היה בטוח להסתפק. אבל התחושה הפנימית הייתה שהולכים על זה, שזה זה. אך לאחר מכן, כשהוא מדבר עם לבן ובתואל, באמת התחושה הפנימית הזאת היא לא משהו רציונלי, לא משהו שיכול להסביר אותה. בטח לא ללבן ובתואל, אז הוא הופך את הסדר. אבל בעומק הדברים, זו תחושה פנימית שפורסת החוצה. וזה דבר שקיים בהרבה מאוד דברים בעולם בכלל, ובמיוחד בעבודת השם, בזדים אידיאליסטיים. אנשים קופצים לעשות דברים גדולים. לא תמיד הם אחרי ביאורים שכליים, רציונליים. כמובן, צריך להיות הכל באיזון, ולא לעשות דברים מופרכים. אבל לא כל דבר יכול לבוא מצד שיקולים קרים. הרבה פעמים השיקולים הקרים אומרים שלא. אבל יש תחושה פנימית, אור אלוקי פנימי, אור הנשמה, שפורץ החוצה וגורם לאדם לעשות מעשים, שאולי כלפי חוץ נראים כדברים שיגוניים, ואולי באמת לאנשים בחוץ הוא מתרץ כל מיני תרוצים. אבל הוא אז בתוכו יודע שזה לא העניין. יש פה האור האלוקי שאיר בנשמתו וגרם לו לעשות את המעשים האלה, שנזכה ככה לאור השם שמאיר בנשמתנו ולהופיע אותו בעולם. שבת שלום.